ברוכים הבאים למדריך המלא למחוללי זמן, פנדום ודקדוק אנגלי. אני נועה פורט, תכף אני אציג את עצמי יותר לעומק, אבל אני רוצה להתחיל בלתת קרדיט לצוד בדיחי על השם להרצאה הזאת. וכשצוד עשה לי את החיבור במוח של מכונות זמן עם זמנים בדקדוק, אז התחלתי לחשוב על איזה מכונת זמן אני רוצה לשים, וזה מיד היה הדלוריאן מבחזרה לעתיד. גם בגלל שפחות או יותר בזמנים שבהם עוסקת ההרצאה, החל משנות ה-80, לא עד 2015, עד ימינו. אבל בעיקר, ואני תכף אפרט, תראו שכשאנחנו מדברים על הוראת דקדוק אנגלי, אנחנו לחלוטין בחזרה לעתיד, ואם זה לא ברור, אני מקווה שזה יהיה ברור בהמשך. ולפני שאני אתחיל, אני רוצה להקדיש את ההרצאה הזאת לאישה יקרה מאוד, פולה פרידלן. פולה הייתה המרצה שלי בשנה מזעזעת שבה למדתי הוראת אנגלית באוניברסיטת חיפה, שנה אחת. הייתה שנה איומה ונוראה וסניתי כל רגע וגם לא למדתי כמעט כלום חוץ מי. אהבתי להיות בכיתה וללמד, אהבתי לצפות במורים אחרים מלמדים ואהבתי מאוד את הקורס של פולה שבארבע שעות בשבוע במשך כל השנה לימדה אותנו איך מלמדים, איך מלמדים אנגלית, איך מלמדים בכלל, כל היתר היה פשוט לא רלוונטי. ואת מה שהיא לימדה אני לוקחת עד היום. אז הסופר שהוא אחד האהובים עליי, טרי פראצ'ט, יש לנו אירוע פראצ'טאי היום, תבואו, אמר פעם שאדם לא מת כל עוד מזכירים את שמו. אז פולה, תודה רבה לך. את איתי בכיתה עד היום כמעט בכל שיעור. וזה, הרצאה הזאת היא בשבילך. אז מי אני? אז אני נועה פורט ואני כבר 29, זאת אומרת זו השנה 29 שאני מלמדת בחטיבה ובתיכון. לימדתי בבתי ספר בכל הארץ כמעט, מקצרין ועד מודיעין. היום במודיעין אתם יכולים לראות פה את בית הספר שלי. אני מלמדת כיתות בכל הרמות, מכיתות של 3, 4, 5 יחידות, כיתות מחוננים, כיתות מואץ, הכל. ובפייסבוק תוכלו למצוא אותי, אני אשים את זה אחר כך גם את הפייסבוק שלי שתוכלו למצוא, אבל זה ההשטג הוראה היברידית שאתם יכולים למצוא בפייסבוק דברים שכתבתי על הוראת אנגלית, לא רק על דקדוק. אז אני מדריכה מחוזית לאנגלית במחוז ירושלים, אני מנטורית לסטודנטים וגם לסטאג'רים, ובשנים האחרונות, במיוחד מאז ההוראה מרחוק שבה המצאנו את עצמנו כל יום מחדש, ואני אהבתי את זה, אני מרגישה, אבל שגם עוד לפני זה, שהוראה מבחינתי הפכה להיות סוג של פנדום, הוראת אנגלית. אז ברוכים הבאים לפנדום שלי. על מה נדבר היום? אז נדבר על היסטוריה מקוצרת, באמת מקוצרת של הוראת אנגלית. נדבר קצת על תוכנית הלימודים החדשה של משרד החינוך שהתחילה את מה שאני הולכת לדבר איתכם היום. נדבר על הוראת דקדוק, ספציפית לפי תוכנית הלימודים החדשה, כי היא לא עוסקת בהוראת דקדוק, אני מדברת על חלק קטן. ואני חושבת שבאתם כדי לשמוע בעיקר דוגמאות מהכיתה, אז אני מקווה שנספיק כמה שיש. שאלות בסוף, אני לא בטוחה שיהיה זמן, אבל כאמור אני אתן לכם דרך ליצור איתי קשר ואתם מוזמנים. אם יש משהו שהוא לא ברור, משהו טכני שקשור לנושא ההרצאה שמפריע לכם להבין, אז אפשר לשאול. אם לא, אנחנו ננסה להספיק כמה שיותר דוגמאות. אבל אנחנו מתחילים מאחד המושגים החשובים שמשפיעים מאוד על תוכנית הלימודים, וזה backwash. תשמעו, אנשים אומרים גם washback, שתי המילים קיימות ונכונות. במטוס או באונייה זה זרימת האוויר לאחור, או המים. מה שמעניין אותנו שבעצם backwash זה השפעה שיש לאופן ההיבחנות על הלמידה וההוראה בכיתה. ובמיוחד כשמדובר בבחינות חיצוניות. זאת אומרת, בעצם איך שהבחינות הבגרות אצלנו, שהן בחינות חיצוניות, משפיעות על איך אנחנו מלמדים בחטיבה העליונה, זה הולך אחורה לחטיבת הביניים וגם ליסודי, ויש מקצועות שזה הולך אפילו לגן. אז תמיד צריך לדעת שכשמשנים את הבגרות יש backwash. נדבר על היסטוריה, ואני מתחילה משנות ה-90, מבוסס על מחקרים שנעשו קצת לפני. למדנו, יש לנו פה מורה, לא יודעת, לא לימדת אז נכון שרה? בשנות ה-90, אבל לימדו אותנו שוב באוניברסיטה, באקדמיה, ללמד דקדוק מתוך הקשר ודיברו על גישה תקשורתית, communicative methodology לשימוש בדקדוק. אני זכיתי ללמוד אצל פרופסור בתיה לאופר, אז היא הייתה דוקטור,
והיא אמרה לנו, אתם צריכים לתת לתלמידים שלכם טקסטים, ומתוכם שהם יבינו את חוקי הדקדוק, יש מילה באנגלית to elicit, להוציא מהם שהם יגידו מה חוקי הדקדוק, על פי, וככה הם ילמדו איך להשתמש בהם, מתוך הטקסט, בעזרת שאלות מנחות. ואז אני כותבת פה שזאת, אני למדתי אצל פולה, והיא המשיכה את הגישה הזאת, שוב, זאת הייתה הגישה הרווחת שהייתה מבוססת מחקר באקדמיה. למדנו שאנחנו צריכים ללמד לתלמידים ככה, פולה גם כתבה ככה את הספרים שלה, ספרי לימוד, ולהמשיך בלמצוא סיטואציות לתלמידים שבהן הם השתמשו בדקדוק שהם למדו כדי ליצור תקשורת, וככה הם השתמשו במבנה הדקדוק והתרגלו אותם. לכל מי שמסתכל עליי עכשיו בצורה, אבל אני לא למדתי ככה, תכף תבינו למה. אוקיי, נלמדו באקדמיה והוכחדו ברוב בתי הספר. כשהגעתי לבתי הספר, ואני עבדתי בחמה בתחילת הקריירה שלי, ברוב המקומות זה פשוט לא היה קיים, היו ספרי דקדוק. אפשר להשמיץ את בתי הספר, ואפשר גם להזכיר שבחינות הבגרות היו אחרות. כל מי שנבחן פה בבגרות בשנות ה-90, עד תחילת שנות ה-2000, היו המון תרגילי דקדוק בבגרות, ממש תרגילים. היו דברים שנקראו rewrites, לשכתב משפטים, והיה close שהיה צריך לדעת בשביל לא דקדוק, והיו דיאלוגים שהיה צריך לכתוב, והיה צריך לדעת הרבה מאוד דקדוק בצורה טכנית. אז אי אפשר להאשים את בתי הספר שהם לא עבדו על פי מה שלימדו באקדמיה, מה שהוכח מחקרית, בגלל שהם היו צריכים להכין את התלמידים לבגרות. אבל מה שמעניין זה מה שקרה אחר כך. מ-2005, מי שלמד אנגלית בתיכון מ-2005, שיטת המודולים, ואין יותר תרגילי דקדוק בבגרות. למי שלמד לפני צריך לדעת את זה, אין תרגילי דקדוק בבגרות, וזה כמעט 20 שנה. צריך לדעת לכתוב בדקדוק נכון, אבל אין תרגילי דקדוק. לא צריך ללמוד לעשות תרגילי דקדוק, ועדיין הרבה מאוד מורים ממשיכים ללמד, ואני תוהה, כי כבר זה לא אמור להיות וושבק, יש לי שני הסברים לעניין הזה. אחד, שהרבה מאוד מורים, לצערי, לא נכנסים מורים חדשים למערכת, הרבה. המורים הוותיקים מלמדים כמו שהם יודעים, מאוד מאוד קשה אחרי הרבה שנים להשתנות, לחלק מהאנשים שלא נמצאים באולם הזה. ומעבר לזה, יש משהו בהוראת דקדוק, זה גם בא מהתלמידים. אתה יכול לעמוד מול כיתה, לתת להם נוסחה, הם מעתיקים אותה למחברת, ואחר כך הם עושים תרגילים ומיישמים את הנוסחה, ויש להם תחושה שהם לומדים. עכשיו, הם לא, נכון, שרה, הם לא, אבל יש להם תחושה כאילו הם לומדים, והרבה מאוד לפעמים, פעמים זה בא מהתלמידים. אם לא הכתבת לנו משהו למחברת, אז לא לימדת. אז זה בא ממורים, זה גם, בא מתלמידים, זה כבר לא הוושבק של הבגרות, אבל זה בפירוש לא מה שאמור לקרות. ואז 2020, זאת תוכנית הלימודים החדשה של משרד החינוך. אני אומרת שהיא לא נראית כזאת יפה, לקחתי דף מבפנים. אתם לא אמורים להיות לקרוא מה שכתוב פה, היא עוסקת בדברים אחרים שלא בדקדוק, אבל יש גם התייחסות לדקדוק. ואם אתם מחפשים באתר המפקחת לאנגלית, אם תחפשו רעת דקדוק בתיכון, זה מה שתקבלו, וככה זה נראה. מורים מקדמים למידת שפה כשהם מספקים ללומדים הזדמנויות לרכוש את אוצר המילים, ועוד מאפייני שפה, דרך אגב על ידי דיבור באנגלית בכיתה, וכן על ידי יצירת סביבה עשירה בשפה, עם מגוון גירויים, מילוליים וחזותיים, איפה המילה דקדוק? מאפייני שפה. אין פה אפילו דקדוק. שימו לב, זה נשמע מוכר, זה מה שלמדתי באקדמיה לפני 30 שנה, עכשיו זה הגיע לתוכנית הלימודים החדשה. הנה היסודי, פה הוראת דקדוק חיונית ליעילות רכישת השפה, בהקשר של למידת שפה נוספת בבית הספר. למידה זו מקדמת את הבנת הנקרא או הנשמע של הלומדים, ומאפשרת להם להעביר את המסר המדויק כשהם רוצים בדיבור ובכתיבה. זאת אומרת, הוראת דקדוק צריכה לעשות, אבל לצורך הבנה, ולצורך יכולת להשתמש בדקדוק, לדבר בו. אבל תשימו לב למשהו, למי שחדי העין כבר ראו, מי שלא רואה טוב כמוני, הנה, ככה זה נראה, זה מתוך התוכנית לימודים. אני חושבת שאני הולכת לפנות לפיקוח ולהגיד שאולי התמונה הזאת כבר לא כל כך מתאימה. זה לא מתוך תוכנית לימודים, סליחה, זה מתוך אתר המפקחת לאנגלית, שמתחלפת עכשיו, אז צריך להחליף גם את זה. אוקיי. והמהפכה הגדולה, מאי 2021, הגיע המכתב הזה, שתכף אני אגדיל ואראה לכם, את כל שגיאות הכתיב גם. משרד החינוך מוציא את ספרי הדקדוק מבית הספר, זה מופיע בתקציר, זה מהפכה גדולה. אם אתם כבר מפקפקים, אם קודם שינו תוכנית לימודים, אבל אף אחד לא עשה כלום, עכשיו לפחות אסור להכניס
לבית הספר, או אסור להכריח את התלמידים להביא ספרי דקדוק, לקנות ספרי דקדוק. כלומר, המורים עדיין יכולים לצלם. ואני אקרא פה ממה שכתוב באנגלית, ספרי דקדוק מתמקדים בתרגול צורתם של מבנים דקדוקיים. גישה זו להוראת דקדוק אינה תואמת לתוכנית הלימודים הנוכחית. מעניין שהם כותבים הנוכחית, כי הם משנים אותה כל כמה שנים, אבל כן, הנוכחית, לא החדשה. אוקיי, אבל אנחנו, רגע, אנחנו, עם זה אין לנו ספרי דקדוק, אז מה עושים? איך מלמדים דקדוק בלי ספרי דקדוק? אוקיי? הרבה יותר בכיף. אז אני רוצה שוב לחזור לאחד המשפטים הכי בסיסיים שלמדתי מפולה פרידלנד, וזה נשמע, אולי עכשיו שאני אגיד לכם, מובן מאליו, או נראה לכם, give them a task, תנו להם משימה. זה נראה מובן מאליו, זה לא תמיד מובן מאליו כשאני מנחה מורים חדשים, שזה לא מספיק לחשוף את התלמידים למשהו, צריך לתת להם איזושהי משימה שיעשו עם זה משהו, על מנת שהם באמת יפנימו, על מנת שהם יראו שהם מבינים וגם יוכלו לבצע. אז אני אנסה להראות לכם את המשימה שאני נותנת עם כל טקסט. בואו נתחיל. אוקיי. הוראה מרחוק, אמרתי לכם שאהבתי, זה משהו שאני מנסה להכניס לכיתה, אתם יכולים לראות פה עבודה עם אנוטציות זום בכיתה ז', ממש בהתחלת השנה, בסיס בסיס, כשמלמדים כינויי גוף שבלעדם אי אפשר להמשיך ללמד דקדוק, פה הם ראו, הם שמעו ולמדו שיר של הביטלס, and I love her, ועכשיו השמעתי את השיר, וביקשתי מהתלמידים לכתוב, זה משהו שאפשר לעשות בזום, ושוב אני עובדת על איך עושים את זה בכיתה הרגילה, הם כתבו את שמות, את כינויי הגוף שהם שמעו בשיר. עכשיו אני לא הייתי מספיק חכמה בשביל להקליט את זה, אז יש לי רק את הצילום מסך, אבל יש אנשים חכמים שעובדים איתי, והם מקשיבים גם למה שאני אומרת, אז בואו נראה איך זה נראה בכיתה. התלמידים פה כמובן הסכימו להופיע. אוקיי, למי שחושב שכינויי גוף זה נורא בסיסי, ממש חשוב ללמד את זה בתחילת כיתה ז', התלמידים לא תמיד יודעים את זה, ושוב, בלי זה אין שום דבר אחר, כמו למשל הדבר הבא. השקר הגדול של כיתה ז', present simple, סימפל פשוט, זה לא פשוט בכלל, זה אחד הזמנים הכי מורכבים שיש, הכי חסרי היגיון שיש, שמים S, שזה כמו הרבים, אבל אין לו משמעות, וצריך לדעת להבדיל בין כינויי גוף שונים, שלכן היה חשוב ללמוד אותם. לשם כך אנחנו נעזרים בדיסני, דיסני זה נהדר, דיסני זה טוב לכולם, לא רק לגיקים, כולם אוהבים, השירים נורא קליטים, המילים נורא ברורות, ומואנה היא אחת הדרכים הטובות ללמד present simple, או במקרה שלנו לתרגל, יש לי עכשיו ספר מצוין שאני יכולה להיעזר בו, וכשאני רוצה לתרגל אני משתמשת בשיר הזה. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know, where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. Okay. אני מתנצלת עם משהו מהשירים שאני משמיע יתקע לכם בראש, סביר להניח שזה יקרה, זה קרה גם לי, זה הרעיון, אני רוצה שלתלמידים שלי זה יתקע בראש ואז הם יזכרו, שימו לב איזה תרגיל נהדר זה ב-present simple, כאשר יש לנו פה, אני ביקשתי מהם לסמן כינויי גוף שהם רק למדו ופעלים, ואני סימנתי לכם, כבר לכם עשיתי את העבודה, וסימנתי, יש פה בשיר הזה את ההבדל בין I לבין it, נכון? והם יכולים לראות ולסמן שה-I הולך בלי ה-S, ולעומת זאת ה-it הולך עם ה-S. עכשיו, כיתות ז' שלנו נורא הטרוגניות, אנחנו מכניסים לכיתה את כולם, מלבד אלה שממש לא יודעים לקרוא ולכתוב, שבערך אחרי סוכות, אם הכל בסדר, אז מקבלים שיעורים מיוחדים. אז כדי שגם מי שקצת יותר מתקדם, ילמד משהו, אחד הדברים שצריך ללמד דוברי עברית, למשל ש-the sky זה באנגלית it, בעברית זה ברבים וזה נורא מבלבל, וגם שכל המילים כמו no one, או nobody, או anybody, הם גם כמו it ומקבלים s, אז את כל הדברים האלה אפשר לעשות בתרגול הזה מתוך מואנה, שוב עם שיר שנתקע חזק חזק בראש, בתקווה שהם יזכרו אותו במבחן.
נעבור להמשך של Present Simple. אם זה לא מספיק מסובך, אז גם יש לנו דרכים לבנות שאלה, גם ככה מאוד קשה לבנות שאלה באנגלית לדוברי עברית, זה שונה לגמרי, צריך לשנות את מבנה המשפט, לא רק את האינטונציה, וזה עושה את זה מסובך. לפי כינוי הגוף אנחנו צריכים לבחור אם זה do or does, וזה גם לשלילה וגם לשאלה, ואנחנו לומדים את זה שוב, יש לי בספר דוגמאות שאנחנו קוראים, וכשאני רוצה לתרגל אני מבקשת מהתלמידים שלי לשמוע את השיר הזה ולסמן. עכשיו, לפעמים תלמידים בכיתה ז' חושבים שפרוזן זה ילדותי, אז לפעמים, אז אני מביאה להם את הגרסה של ג'יימס קורדן מ-The Late Late Night Show, גם תמיד זה טוב להצחיק תלמידים, אותי לפחות זה מצחיק, זה בדרך כלל מצחיק גם אותם, אז בואו נראה. Elsa? Do you want to build a snowman? Come on, let's go and play. I never see you anymore. Come out the door. It's like we're going away. זה נהדר, תשתמשו ב-Late Late Night Show בכל דבר, ב-Crosswalk, סליחה, לא אמרתי, זה Crosswalk, the musical של ג'יימס קורדן, יש לו פשוט לא מעט קטעים כאלה והם כולם קוראים מצחוק, זה רק כמובן חלק. שוב, התלמידים צריכים לסמן את המשפטי שלילה ושאלה, ואנחנו מזכירים איך עושים את זה, ומקווים שזה נתקע להם חזק חזק בראש בגלל השיר. ואנחנו עוברים לדבר הבא. עוד דבר שנשמע נורא מובן מאליו שילדים אמורים לדעת כבר מהגן, וזה לחלק מילה לעברות, זה חשוב לצורכיות, זה חשוב בכלל להבנת שפה. מה יותר טוב ללמוד לחלק מילה לעברות מהייקו? ואיזה דרך יותר טובה ללמד על הייקו, אם זה לא אבטאר? ועכשיו אני אנסה להפעיל, זה אבטאר כשף האוויר האחרון, רגע, פה המצגת עשתה לי בעיות. בואו נראה את סוקה מסיפורי באסינג סי, זה פרק פילר אז אין פה ספוילרים. בואו נראה. Through all the long night, winter moon glows with bright love. קודם זה עבד. יש פה איזה עניינים עם זמן חלל והמצגות לפעמים. What's this? אז הנה סוקה. Through all the long night, winter moon glows with bright love. Sleet her silver tears. הייקור ראשון. Poetry. I'm so sorry. Something struck me in the rear. I just wound up here. היי קושני. במקרה. עכשיו ההסבר. 5 7 then 5 syllables mark a haiku. Remarkable oaf. הקטע הזה כולו שתי דקות. הוא נפלא. אנחנו רואים אותו כמה פעמים ואני עושה שוב מה שלמדתי מפה לתואליסית, להוציא מהם מה זה אומר הייקו, זה שיר יפני, יש לו, זה אני צריכה להגיד להם, אבל יש לו שלוש שורות עם 5, 7 ו-5 עברות, הם יכולים כשהם שומעים את זה בכיתה לדעת את זה, ואנחנו עובדים גם על חלוקת מילה לעברות, חלקם לא מבינים את זה כי הם לא יודעים לחלק מילה לעברות, ואנחנו עובדים על המילים עם המילים של, של הקרב הזה, ואז אנחנו יכולים לעשות את הדבר הבא. אני מלמדת מודלס. מודלס הם פעלים מיוחדים באנגלית, יש אחריהם, באחריהם עוד פועל בצורה הבסיסית, יש להם משמעות והם גם פעלי עזר, זה עוד דבר שהוא מאוד מורכב, ומה שעוד בעייתי במודלס מבחינת דוברי עברית זה שבעברית אני אומר אני יכול לעשות משהו, באנגלית I can do, אוקיי? וברגע ש... יש לי את ההבדל הזה בין עברית לאנגלית, זה מאוד מבלבל. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את המודלס, מה שנהדר בהם, שיש להם רק עברה אחת. הם מונוסילאבים, 5 עברות להסביר שזו מילה עם עברה אחת, ואנחנו, כן, אנחנו צוחקים על זה גם בכיתה, ואז אני מבקשת מהם לכתוב הייקו ולהשתמש
בכמה שיותר מוד, אז לפחות שניים ב-IQ שלהם. שוב, זה קל כי ה-IQ זה בנוי לפי עברות, אז הם יכולים לבנות את זה לתלמידים היותר חזקים בכיתה. אני תמיד יכולה להגיד, אתם תייצרו, תעבדו בזוגות ותבנו קרב ה-IQ, כמו שאתם ראיתם בסיפורי בסינג סי מתוך כשף האוויר האחרון. אז זהו, זה ממש כיף. אוקיי, השקר הבא, past simple. גם זה לא פשוט, זה קצת יותר פשוט, לפחות כינוי הגוף והפעלים עובדים ביחד, אוקיי? יש לנו פועל, יש לנו פועל בצורה השנייה, באנגלית לפועל יש שלוש צורות, ראשונה, שנייה ושלישית, פה זה הצורה השנייה, אבל אז אנחנו נתקלים בפעלים יוצאי דופן, וזה היום ונורא. עכשיו, אני הולכת להראות לכם קטע מתוך פאף דרקון הקסם. האינטרפרטציה שלי גם בכיתה שמדובר בסיפור פנטזיה על דרקון. אם יש לכם אינטרפרטציות אחרות והן קשורות לסמים, גם התלמידים לפעמים אומרים, אתם תשאירו את זה עכשיו מחוץ לכיתה. איפה זו אינטרפרטציה יחסית למתי שהשיר נכתב בשנות ה-60, מאוד הגיונית, אבל אנחנו משאירים את זה מחוץ לכיתה, ותכף תבינו למה, כי אני רוצה ללמד את זה כסיפור פנטזיה. אני מתנצלת קצת על הכתוביות, בכיתה זה עובד ממש טוב, אבל אמרו לי בפיילוט, תשימי משהו יותר ברור, היה רק מבטא אירי עם כתוביות עוד יותר גרועות, אז אנחנו נסתפק במה שאני עושה בכיתה כבר 7 שנים לפחות. מה שאני מבקשת מהתלמידים, תכתבו את כל הפעלים שאתם שומעים בשיר. בואו נשמע קטע. לא, אנחנו נשמע את הקטע אחרי שאני אשתמש בעכבר. והוא לא רוצה? הוא רוצה. The magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Hanalei. תעשי את הקסם. צריך קסם. Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Hanalei. Little Jackie Paper loved that rascal Puff and brought him strings and sealing wax and other fancy stuff. Oh, Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked in the autumn mist in a land called Hanalei. Puff the magic dragon lived by the sea and frolicked שימו לב, תכף יצטרף עוד איזה מבנה שהוא לא ממש פאסט סימפל. מה שאתם ראיתם עכשיו זה שיר על ילד שקוראים לו ג'קי פייפר, יש לו דרקון קסם שקוראים לו פאף. דרך אגב, זה הופיע באחד הספרים הראשונים של פולה, שאנחנו לא משתמשים בו יותר, אבל עכשיו יש לנו אינטרנט, אז צריך היה רק את הרעיון, וזה הרבה יותר טוב, יש לנו אינטרנט, יש לנו מחשבים בכיתה, ואפשר להקרין. ומה שקורה בסיפור, שוב, יש את ג'קי, הוא משחק עם פאף, הם עושים דברים מגניבים עם פיראטים ונסיכים וכולי, ואז יום אחד, וזה אתם לא ראיתם בסוף השיר, השיר נגמר עצוב, ג'קי מפסיק לבוא, פאף נכנס למערה ולא יוצא יותר. ובזה נגמר הסיפור וזה עצוב, אבל תכף תראו מה אני עושה עם זה, אחרי שאני מדברת על הפעלים. אני מבקשת מהתלמידים עכשיו, תגידו לי את הפעלים, השיטה, שוב, הכל, 30 שנה שזה עובד, מתחילים מהתלמידים, אומרים, למי יש פועל אחד, למי יש שניים? למי יש 5? כשאני מגיעה לתלמידים שיש להם כבר קרוב ל-20, אני אומרת, טוב, אתה תרשום עכשיו, אם אנחנו אומרים את כל מה שכתוב לך במחברת, או כתוב לך, ואז אני אומרת, בואו נתחיל, ושימו לב, עכשיו אני אכתוב את הפעלים על הלוח, אני לא אעשה את זה עכשיו, בכיתה אני עושה, ואני כותבת אותם ב4 קבוצות שונות, ואני מבקשת מהתלמידים לשים לב למה הם בקבוצות השונות. אתם בטח יכולים לנחש, אחד זה פעלים רגילים, השנייה זה פעלים יוצאי דופן, השלישית זה פעלים שהם בכלל לא בפאסט סימפל, אבל צריך לכבד את התלמיד שאמר אותם,
הם לא יודעים מה התכוונתי, למה אני חותרת. והרביעית זה מה שאמרתי לכם, הווד. שוב, יש לי תלמידים בכיתה שפאסט סימפל כבר קטן עליהם, אבל לא כולם יודעים על העניין הזה של, שיש דבר כזה שנקרא ווד, שמוסיפים את הפועל בצורה הבסיסית. יש לזה את אותו משמעות של פאסט סימפל, מלבד התוספת שזה חזר על עצמו מספר פעמים ונגמר. עכשיו אני חופרת להם המון, ולפעמים תלמידים מהירים, למה כל כך חשוב לך להגיד שהפעולה בפאס סימפל נגמרה? ואני דרך אגב, אנחנו מספרת את הסיפור של פאף, אנחנו מדברים עליו, ואנחנו אומרים שזה קרה, זה נגמר, וזה בגלל שפאף גדל, ג'קי גדל, והוא לא רוצה יותר לשחק עם דרקונים, זה לא מעניין יותר כשאתה מבוגר, לשחק עם דרקונים ולעשות דברים עם פיראטים, זה לא מתאים לאנשים מבוגרים, ברור שכן. אנחנו דנים בזה שכמה חשוב להתבגר, זה נורא, דבר טוב, כיתה ז' הם נורא רוצים להיות גדולים, אבל עדיין חשוב לשמור על עולם הפנטזיה שלכם, עם הדרקונים ועם הפיראטים, ולכם אני לא צריכה להגיד את זה. ואז אנחנו מדברים באמת על היה נגמר, זה חשוב להסביר שהזמן הזה היה ונגמר, כי בניגוד לעברית, באנגלית יש לנו זמנים אחרים בעבר שהם היו בעבר אבל הם ממשיכים היום וצריך לדעת להבדיל ביניהם. לכן מאוד מאוד חשוב ללמד את זה ברמה הבסיסית כדי שנוכל להתקדם הלאה. היום אנחנו לא נראה את ה-present perfect אבל הוא קיים. והדבר האחרון, רגע בוא נראה אם זה יעבוד לי, שאלות. זה לא משהו פנדומלי, זה שוב מהזום, מהקסם של האנוטציות בזום. התלמידים נתבקשו להגיד לסמן מילות שאלה, הם נתבקשו לסמן פעלי עזר. אני לא מתחילה להגיד איך אני מסבירה את זה, זה טכני, אבל זה אפשרי. ואז עשו את זה תוך כדי שהם שמעו את השיר, בואו נראה אם הוא יעבוד, לא, הוא לא עובד. אז אנחנו נפעיל אותו ככה, בואו נשים לב רק שזה לא יצרח, כי זה קצת חזק. הוא מוכן לעבוד. When did you fall? Have you been waiting long? When did you fall in love with me? שימו לב שיש פה משפט אחד ב-present perfect. שוב, יש תלמידים שעולים על זה, אז אני מתייחסת לזה. יש כאלה שיכולים להתקדם הרבה יותר. אבל הם מסמנים את הפעלים ואנחנו מדברים על מבנה של שאלות בפאסט סימפל. אוקיי, עכשיו, עכשיו זה לא רוצה לעבור לי? למה זה לא רוצה לעבור? זה מה שקרה קודם? רגע, ואם אני אעשה אנטר? נתקע. אוקיי, טוב שיש לי פה את המקרין הכי טוב, ותכף יהיה לנו קסם ונעבור ל-Thursday Next של ג'ספר פורד. אני רק אגיד, כמו שאמרתי, יש לי כיתות מחוננים, והם לומדים כל הכיתה ביחד ברמות שונות, אבל כולם, או הרבה מאוד מהם מחוננים, לא כיתה שכולם מחוננים, אז צריך לחפש דרכים לעניין אותם גם כשצריך ללמד את הדבר הזה. ואז אני רגע אחורה, אחורה, אחורה. לא, עוד אחורה, אחורה. אוי, אתה עשית ספוילר, לא אחורה. אתה הולך קדימה. הנה. רגע. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד אחרון. לא רוצה לעבור. זה המקום שזה לא רוצה לעבור. אפשר פשוט לפתוח ולקפוץ לשקופית החומה הראשונה. הנה, זאת, מעולה. בואו נקווה שמפה זה יעבוד, תודה רבה. אז זאת Thursday Next מספרי ג'ספר פורד, תקראו אותם, הם נפלאים, אני מספרת לתלמידים בכיתה. היא בלשית שעובדת במחלק הספרים, ובספר שאני מדברת עליו, ספר השלישי, The Well of Lost Plots, היא נמצאת כבר בעולם שכולו ספרים, ולכן יש לה את מיס הווישם, היא תקוות גדולות, שהיא המנטורית שלה, והם נתקעים באיזה מקום שיש בו יצורים, זאת אומרת, Thursday נתקעת לבד במקום שיש בו יצורים מאוד מפחידים, הם נקראים Gramacites, הם יצורים דמויי חרק חיים בספרים, הם ניזונים מהמילים בהם, והם כמעט הורגים את Thursday, אבל מיס סאביג'ן באה להציל אותה, ואומרת לה, אנחנו לא בורחות, אנחנו הולכות לנצח אותם. ואז אני שואלת את התלמידים, איך מנצחים גרמרסייט? אוקיי? ואני מקבלת מהם שוב כל מיני תשובות ממש כיפיות ומקסימות. דרך אגב, כל הדברים פה הם ממש ציטוטים מהספר, הורדתי, זה שיעור אחד ארוך עם הרבה טקסט מהספר שהורדתי, אבל תקראו אותו. וגברת מיס הווישן מתחילה לשיר את ג'רוסלם של בלייק, ודרך אגב אני משמיעה אותו בכיתה למרות שאין לו קשר לעלילה.
אבל סתם שידעו מה זה. וכמובן השאלה, למה שרנו את ירושלים? כי הם ברחו. מה גרם להם לברוח כשאנחנו שרנו ירושלים? אז אומרת מסבי שם ככה בצורה, ככה באדישות, אלה ורבוסואידים, ורב פועל, נכון? והם, יש להם משהו במשותף עם כל התלמידים שלומדים שפה, הם שונאים, והם מפחדים מי? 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 מה? התלמידים? מישהו יודע? כמובן, פעלים יצא דופן. אז אנחנו יכולים, ברגע שהם רואים אידי הכל בסדר, הבעיה שהפעלים יוצאי דופן כמו בסינג, אנחנו שרנו, אנחנו ביצענו פעולה של שירה, וזה פועל שמשתנה בכל צורה או אחר, הוא יוצא דופן חלוטין, היא קוראת לזה יוצא דופן חזק, זאת אומרת, בכל הצורות הם שונים אחד מהשני. וככה אנחנו יכולים להדגים להם משהו שיגרום להם לברוח. אז כמובן השאלה של סרט זה גם אתם חושבים, מה עוד אפשר לעשות? אולי אפשר לחתוך, אולי אפשר להיות? למה צריך דווקא לשיר? למה אפשר to go, נכון? אחד היוצא דופן הכי חזקים, go, went, gone, למה אי אפשר לעשות את זה? ואז מסבירה מסבי שם, כי הם יכולים לחשוב שאנחנו, we walked, פועל רגיל, לא יוצא דופן. הם יחשבו שזה מה שאנחנו עושים, הם לא יפחדו מאיתנו, אוקיי? ואז היא אומרת לה, not if we ran, זה כתוב למטה, not if we ran, זה בעבר, כן? כי שוב, יוצא דופן חזק, מאוד חזק, אחד היוצאי דופן הכי יוצאי דופן. אז מה יכולה להיות הבעיה ברן? אני שואלת את התלמידים בכיתה, ובדרך כלל בשלב הזה הם יודעים להגיד, יש המון מילים נרדפות לרן שהם פעלים רגילים, כמו למשל, וזה מהספר, trotted, galloped, raced, rushed, hurried, hastened, sprinted ו-departed, אוקיי? ובדרך כלל אני שואלת את התלמידים שלי מצליחים למצוא עוד פעלים רגילים, לא יוצא דופן, שהם מילים נרדפות לרן, וזה ברור. למה אפשר לנצח את הגרמה סייט רק עם שרים? בטוח יש עוד דברים שאפשר לעשות, אבל לשיר זה הכי פשוט. אפילו אתה לא צריך לשיר יפה. אוקיי. דרך אגב, יש הערה שם בסוף ממסמי שם לא לעשות את זה עם אג'קטובורים, כי הם יצטרפו אליך ויאכלו אותך בסוף. חשוב לדעת. אוקיי, נחזור לכיתה רגילה. אנחנו עכשיו בכיתה ח', די בהתחלת השנה, קצת באזור חנוכה בערך, של כיתה ח', רגילה, הקבצה א', והילדים המקסימיים האלה למדו יחידה שלמה שנקראת לחיות חיים כפולים. קראנו טקסט על דוקטור ג'קל ומיסטר הייד, מתוכו הוצאנו את המשפטים בפאס פרוגרסיב, אין את זה בעברית, אז זה קשה, זה עבר מתמשך. היה בעבר, נגמר, אבל התמשך בעבר. אחר כך הם למדו גם טקסט על ננסי וייק, המרגלת, שזה טקסט מדהים, וטקסט היסטוריה, שוב, אנחנו מדברים על עבר, ועכשיו אנחנו מיד אחרי שלמדנו על סופרמן. עכשיו, אני יכולה להגיד שאני לא כל כך אוהבת גיבורי על כפנדום, אבל כאמור, כמו שאני תמיד אומרת, כמה מהחברים הכי טובים שלי מתים על זה, אני אוהבת אותם. והתלמידים שלי מתים על גיבורי על, רובם, וזה דבר נהדר להביא גיבורי על לכיתה, כי זה גורם לכולם להרגיש נורא טוב. אז אחרי שהם שמעו את הטקסט הנורא משעמם על סופרמן, אז אני מבקש ממנו לעשות עבודה שקשורה למישהו שחי חיים כפולים, שהם צריכים להשתמש בכל מבנה הדקדוק שהם השתמשו בה, כמו past simple ו-past progressive, והם צריכים גם להשתמש באוצר מילים ובעוד כל מיני דברים. ובואו נראה את שתי התלמידות המקסימות האלה, בואו נראה אם זה יעבוד. הנה. להגביר. Yes, I did. What were you saving earlier? A little girl fell from a building. I'm so tired. Why, was it that hard? Yes, and I was training before I saved her. I saw earlier on the news you were making a new device. Yeah, I was shopping for the materials before I came here. Hey, can I ask Carla Dendos to come? Is that okay? You can ask her, but I'm gonna go. I'm so tired. Are you sure? Yeah. Okay. Bye. Hey, Lina. Hey, what's up? Hi, I'm fine. How are you? I'm good. You know, you just missed Supergirl. Oh, really? Yeah, but don't worry. I'm sure she can come later. Oh, did she say that? No, but I can call her. Oh, it doesn't matter anyways. I have to go in like 5 minutes. Why? I have to cook and I'm really tired. You two are never gonna meet each other. I guess we never will. איזה כיף זה גיבורי על, איזה כיף זה בכיתה. ושתי הילדות המקסימות האלה שעכשיו בכיתה י' כמובן בחמש יחידות, אתם שמעתם את האנגלית, כשהן היו צריכות לעשות תרגילי דקדוק,
זה לא עבד כל כך יפה כמו זה. זה פשוט עובד יותר טוב, וזה מה שאנחנו רוצים. אוקיי? אנחנו רוצים שהם ידעו להשתמש בשפה. כשמתקדמים קצת קדימה בשנים, תלוי בככה כיתה ת' י' ח' במועץ, לומדים past perfect, עוד דבר שאין באנגלית, צורת עבר, שבה משהו קרה והסתיים, לפני שמשהו אחר קרה והסתיים, יש לנו זמן שמסמן לנו את סדר הזמנים, אוקיי? פה אני משתמשת בתשעה נסיכים לאמבר, שאני גם מאוד מאוד אוהבת, ויש לנו את תחילת הספר, זה לא ספוילר, כי זה ממש העמוד הראשון של הספר, יש לנו את הגיבור שלנו שמתעורר בבית חולים והוא לא יודע מה קרה קודם. אני מבקשת מהתלמידים שלי לסמן את המשפטים שקרו קודם, ואז אני מבקשת מהם לסמן את הפעלים, ואז כמו שאתם רואים אני כבר סימנתי עבורכם. כל המשפטים ב-Past Perfect בעצם קרו לפני משהו אחר, אנחנו יכולים לדון בזה וממש להבין איך זה עובד בזמן, בעולם שלנו, ואיך אפשר להשתמש בזה. אותו דבר עם הזמן המקביל, המתמשך, שפה מתוך Neverwhere של ניל גיימן, יש לנו מישהי, She had been running, פעולה מתמשכת, ואנחנו מסתכלים על כל הדברים שהיא עשתה אחרי זה, כדי לראות שקודם הייתה פה פעולה מתמשכת של ריצה, ואחר כך הרבה מאוד פעולות אחרות. אוקיי. זה מתוך ספר לימוד, ממש רציתי שתראו, אתם לא אמורים לקרוא מה שכתוב פה, רק לראות שזה לא אני המצאתי. ספר לימוד חדש מ-2014, זה הכי חדש שיש לנו, שנקרא Imagine, אני מאוד אוהבת אותו. יש לו יחידה שלמה על גיבורים, ובעיקר על גיבורים לא צפויים, השוואה של גיבורים קלאסיים לגיבורים קצת יותר מודרניים, יחסית, שוב, יחסית ל-2014, מאז כל כך הרבה השתנה, אבל עדיין. אז אנחנו מדברים על משפטי תנאי. משפטי תנאי זה דבר ממש מרגיז, כי אין קשר. אני קוראת לזה future conditional, בדרך כלל קראו לזה real או first conditional, וזה לא אומר כלום. Future זה אומר, אנחנו מדברים על עתיד, אנחנו מתייחסים לעתיד, למרות שאנחנו מדברים בהווה. למה? כי ככה, אין לזה שום היגיון. עברית הגיונית, אנגלית לא הגיונית, וככה תלמידים טועים. אז הם צריכים פה פשוט למיין את המשפטים, מה יקרה לשרק, אם הוא רוצה להיפטר מהיצורים, הוא יצטרך להציל את פיונה, והם מחלקים את זה לתנאי ותוצאה. זה נורא חמוד, אבל יש דבר עוד יותר חמוד, וזה כשאנחנו עוברים למשפט של ההווה. זה שאתם מכירים מ-If I were a rich man, לא הייתי רוטשילד, או If I were a boy של ריאנה, אנחנו מתייחסים לכולם בכיתה, אבל פה זה ממש מתוך הספר. אנחנו משתמשים בזמן הזה, כשאנחנו רוצים לדבר על פנטזיה, זה בדיוק פנטזיה, כי זה משהו שלא אמור לקרות בעולם שלנו. לא יכול לקרות בעולם שלנו, זה בלתי אפשרי. ואז הם צריכים לכתוב משפטים, להשלים את המשפטים האלה. מה יקרה אם היה להם שטיח מעופף? לו היה להם, בעברית נכונה. לו כל דבר שהם נגעו בו היה זהב וכולי וכולי. הם צריכים להשלים משפטים כאלה כדי לתרגל את המבנה הזה שהוא כל כך מבלבל. הוא קיים בעברית, אבל לא בעברית מדוברת. הוא מאוד נדיר, אבל כששרים מספיק, כשכותבים מספיק משפטים, בסוף מבינים אותו. אוקיי, ואז אתה מגיע יום אחד לשיעור, ואתה אמור ללמד משהו, אני למשל, והמחשב לא עובד, או שהוא לא מדבר עם המקרן, ושיעור לפני זה לימדת משפטי תנאי, אז עכשיו אנחנו רוצים לעשות תרגול, כי מה שהתכוונתי ללמד, כאמור, אי אפשר, אני צריכה, הייתי צריכה להקרין משהו, טוב, תוציאו פלאפונים. למי יש איזה סטיקר מעניין? תלמידים קצת בהלם, עדיין, למרות שהם כבר מכירים אותי, ואז אני מבקשת, ומישהו שם את הסטיקר הזה, ואני מבקשת, נא להגיב במשפט תנאי. איזה משפט תנאי שלמדנו? אתם תגיבו, הנה מתוך קבוצת הוואטסאפ שלנו, והם מגיבים למשפט, וכשאני מרגישה שכבר אין להם יותר מה להגיד, אז אני מחליטה בשבילה מי המנצח, כי זה לא באמת משנה. המנצח חייב שהמשפט תנאי שלו יהיה מושלם דקדוקית, אחרת הוא לא יכול לנצח, גם אם זה הכי מצחיק בעולם. אז if hell is fake, explain this, אם הגיאונום הוא לא קיים, אז תסבירו את זה, והתלמיד מקבל ממני את הסטיקר הבומרי, you're the best. אתם לא מאמינים כמה זה נותן להם מוטיבציה להמשיך את המשחק. אוקיי, והנה מה שהם עשו כשהוספתי את משפט התנאי של האפס, כלומר תמיד נכון, פה זה כבר שנה אחרי זה, לימדתי אותם שכשאנחנו מדברים על ספרים, על עלילה של ספרים, סדרות, ו...
אפילו שירים, אנחנו משתמשים בפרזנט סימפל, כי זה תמיד נכון, העלילה של ספר או סרט לא משתנה, ואז ביקשתי, כמו שאתם רואים פה, זה מצגת שיתופית מתוך גוגל קלאסרום, הם ישבו בכיתה והכינו אותה, בכיתה ולא, זה לא מהזום, זה ממש מהשנה, והם פשוט הכינו משפטים על הפנדומים החביבים עליהם, משהו שהוא תמיד נכון, כולל מסתבר שגם מעשה בחמישה בלונים הוא פנדום אצלם. זה של התלמידים, זה מקסים. ואני רוצה לסיים באחת הדוגמאות החביבות עליי. אנחנו לא מלמדים יותר את הזמן הזה, future perfect, will have been. בנקודה מסוימת בעתיד, פעולה מסוימת תסתיים, ומשהו אחר יקרה, אז אני לא מלמדת את זה, אבל שוב, כשמלמדים תלמידים חזקים וסתם רוצים להשאיר, אז מראים להם, הדברים האלה לא רק שהם קיימים באנגלית, אנשים מגניבים כמו לין מנואל מירנדה והמילטון, משתמש בזה, כי הוא אוהב להשתמש באנגלית בכל הרמות שלה. ואז אנחנו רואים את הקטע הזה שבו המילטון פוגש לראשונה את מי שתהיה אשתו, ומשתמש, ב-future perfect, כדי להסביר לה שיהיה ממש שווה לפגוש אותה, אפילו ללחם מלחמה בשביל לפגוש אותה אחר כך. בוא נשמע, בוא נראה אם זה עובד. אני חושבת שאני אנסה להפעיל את זה מפה, זה קצר. זה היה אמור לעבוד מהמצגת. זה יעבוד? When? Elizabeth Schuyler, it's a pleasure to meet you. Schuyler. My sister. Thank you for all your service. If it takes fighting a war for us to meet, it will have been worth it. אז זהו, זה קיים באנגלית, זה קיים בספרות, זה קיים אצל יוצרים ברמה של לין-מנואל מירנדה, וזה כיף ללמוד את כל הזמנים האלה גם אם לא צריך אותם לבגרות. רגע. ועכשיו אנחנו צריכים להגיע לשקופית האחרונה, זה היה צריך להיות מאוד דרמטי, זה יהיה קצת פחות, לא נורא. תלמידים שלי בשלב הזה עושים דרם רול כזה, דדדדדדדם. האם נגיע לשקופית האחרונה? בדיוק, תודה רבה. אז כן, תודה על ההקשבה. אם יש שאלות, רק לפני זה אני אגיד, זה הפייסבוק שלי, אפשר לפנות אליי בפייסבוק. ההוראה ההיברידית, אני מנסה עכשיו לחזור אחורה, וכל מה שעשיתי על הוראה, לשים לו את האשטג הזה כדי שתוכלו למצוא, וזה המייל שלי, אם אתם רוצים לדבר אליי. יש לי עוד זמן לשאלה? שלוש דקות זה הרבה, כן. אני רק לא שומעת. נהדר. רגע, אתה אומר שאני נותנת דוגמאות מהספרות, מניל גיימן, ואתה בספק אם... עם תלמידים, מה? אני, כיוון שאני לא שומעת, אני אנסה לראות אם הבנתי. התלמידים שלי לא בטוח שמתחברים לזה, זה מה שאתה מנסה להגיד? אוקיי, בסדר, אני הבאתי עכשיו דוגמאות שהקהל של אייקון התחבר. אני יכולה להגיד לך שאין פה דוגמה שעשיתי בכיתה שתלמידים לא התחברו. כמובן שאני מתאימה את הדוגמה לכיתה. לא כל מה שאני עושה בכיתה, כן, לצערי, הוא מדע בדיוני או פנטזיה. ואני מוצאת את הדברים, אבל אני יכולה להגיד לך שפאף, למשל, זו דוגמה, שיר משנות ה-60, התלמידים מתים עליו. מתים עליו. ויש עוד שירים כאלה של בומרים, או כמו שהילדים שלי נוהגים להגיד הומור של סחבקים, כשהמורה שלהם חשבה שהם יבינו כשהיא תגיד סחבק, אז הומור של סחבקים, וזה מדהים שיש דברים שעובדים בכיתה, אז מה שעובד אני משתמשת, כמובן שאם אני רואה שמשהו לא עובד, אז אני לא אביא אותו שוב, ואני כבר, עם הניסיון שלי, כמעט כבר לא מביאה דברים שלא עובדים. אני פשוט מתאימה לכיתה. כן, שאלה נוספת, כן, שרה. כן. נכון, שרה אומרת, ואת צודקת ב-100%. נכון, מניסיון של הוראה. אם אתה מביא משהו לכיתה, גם אם לא כולם יתחברו, יהיו תלמידים שיבואו וילכו לחפש, ולפעמים שווה להביא את זה גם בשבילם. לא כשכל הכיתה תשב, אבל כן, זה שווה. כן, בני. אנחנו, ניתוח טעויות זה דבר שקיים. יש לי משחק על זה. זה הכל מופיע באדום עם כוכביות ואני מזהירה אותם, או יש לי גם מצגת של טעויות תרגום שבה אנחנו מנסים ללמוד איך לא מתרגמים רע
איזה טעויות האנשים האלה עשו ואיך אנחנו לא נחזור על זה, כי זה נורא כיף לצחוק על אחרים. אז כן, אני עושה את זה מאוד בזהירות, מאוד בזהירות. כן. כן, all my sons. יש אנשים שיושבים פה שלא מלמדים את זה בגלל זה. אני מלמדת את זה, כן, אני צריכה לסיים, רק אגיד לסיים את המשפט. אני מלמדת את all my sons שיש בו הרבה טעויות דקדוקיות. אני מראה להם שזה אפיון דמות. הדמות מתאפיינת על ידי זה שהדקדוק שלה גרוע. בבקשה, אל תלמדו אנגלית ממרק הילר ב-all my sons. תודה רבה לכם, אתם קהל נהדר. חג אייקון שמח.